אני סיפרתי על ההוא מהסילס, אז הוא אמר לי שהחלק הכי קשה במסלול שלהם זה שבוע האחרון, הוא נקרא שבוע גיהנום. כך הוא נקרא. אז תבין מה הולך להיות שם. לוקחים אותנו לביצה, ביצה, שטח ענק של ביצות. הכניס אותנו למים עד לפה. והפלוגה שלו עשתה טעות, והנישו אותם להיות ככה 8 שעות. זאת אומרת, 8 שעות בביצה עד לפה? מים כפויים! זה לילה, 8 שעות. מחוץ מנקישות שיניים, לא שמענו כלום. אבל המפקדים אמרו שאם 5 פורשים, מוצאים את כולם, אתם משוחררים. אתה מבין, זו יחידת עילית. מתחילים 250. אז היינו 40 נשארנו, 40. וצריכים עוד לפרוש. אז מי פורש? 5 פורשים נגמר. ואנחנו רועדים מקור. לאט לאט גם שמענו את הנקישות של העצמות. זהו, אנחנו קופים, אנחנו מסתכלים, נו, מי שיפרוש פה, יהיה רצון. הוא מתחיל להתפלל, נראה שהוא הולך לפרוש, אני מתפלל, יהיה רצון שזה ג'ף אפרי, אז יהיה יפרוש. ואף אחד לא פורש, כולם רוצים, כאילו, לא, לא, לא. הוא אומר, הרגשנו שזה, אי אפשר, אי אפשר, זה לא אנושי, לא אנושי. אז הוא אומר לי, אחד מהחיילים פתאום התחיל לשיר. התחיל לשיר, והוא זייף. חבל על הזמן. או בגלל הקור, כאילו, או סתם הוא לא מוכשר, יכול להיות. אבל כשהוא התחיל לשיר, פתאום עוד אחד יצטרף אליו. ועוד אחד יצטרף אליו. שהמפקדים התחילו כאילו, to freak out, כאילו, שקט! כאילו, אתם תמשיכו לשיר אותי פה עוד יומיים! ו5 ו10 ו20 חיילים שרים ביחד! ואני לא יכול להסביר לך אומר, אבל פתאום המים כבר לא היו כאלה קרים? אולי גם, לא, זה לא בריכה, חבר'ה. המים כבר לא היו קרים? הרוח פחות הפריע לנו? 8 שעות הרגשנו? בקטנה? בקטנה? ואז הוא אמר, הבנתי את הכוח של בן אדם אחד שיכול להפיח תקווה באחרים. מספיק אחד. שיחליט, אני לא מתייאש. מספיק קומץ של חשמונאים. שבזכותם, כל אחד מאיתנו פה, תכלס. אם הם לא היו, אולי קראו לי עכשיו גרוגריוס, והייתי אשאל לכם סרנדות עם איזה חליל בקורפו. חבל בעצם.